ככה נראה האוטו הבתול. אני רואה שהורידו חלק מהניילונים, לא נורא, עוד מעט אני אקבל הסבר. ככה נראה המושב האחורי. ועכשיו ככה נראה המקום מאחורה, שהוא מדהים, הרבה מאוד מקום. בנוסף לזה, כן, המגש הזה מתרומם ויש בו הכל, יש בו את כל הכלנה. כמובן שאני אחליף את ה... איך זה נקרא הדבר הזה? ג'ק. את הג'ק אני אחליף למשהו רציני וקל. ככה עשיתי בקונה. אוקיי, אתה יכול להתחיל לדבר. מה יש לך להגיד פה? כאן יש פתח למצאת, לקומפרסור, לכל מה שאתה רוצה. אולי איזה מקרר קטנצ'יק. בסדר. סגרנו. מקרר, אני הגעתי למסקנה שאין צורך. מקרר זה רק לכיוורים ארוכים. מי שנותן את ההסברים זה דודי, אח שלי הטוב. לחיצה. לחיצה. טנק דלק. דלק. יופי. לחיצה. רק מבפנים אפשר לפתוח את זה, נכון? רק כשהאוטו פתוח אפשר לפתוח את זה, כשנעלת והלכת. אי אפשר, אז לא גודבים את ה... בסדר. פה זה מתקפל? השורה הזאת, יש כאן, חכה, נחזיר את החבר הזה למקום שלו. השורה הזאת, יש כאן לחצן. כן. לוחצים, יופי. ואתה רואה את הבפנים. אפשר לשכב פה. אפשר לשכב פה. אפשר, אם רוצים להעמיס משהו גדול. כן. המגש הזה יוצא, נשכב. ברור. זה כמו בקונה. נכון, השכבת את זה, הורדת את זה, השכבת את שני אלה, אתה יכול לשים בסדר. פה. בסדר. כמעט כל דבר. מעולה. ופורקים חזרה. הלאה. המשכנו. גמרנו את המושב האחורי. תראה איזה מהירות. אני יושב שם ואתה פה? אתה יושב. נהג, אתה יושב פה. בסדר. איזה התרגשות, איזה כיף לי, איזה כיף. מה המספר פה? 3412 כוכבית 3412. אמת. בסדר, ככה אני אזכור. המשכנו. כן. הדברים האלה אתה מכיר את כולם? מכיר הכל, כן. יופי, רק את זה צריך לדאוג שזה יהיה באוטומט. נכון. כדי שתנעל זה ינהל לנו עם ה... בסדר. גובה האלומה של האור, אני מסדר לך את זה באמצע. באמצע, בסדר. יפה. חוזק אור הלוח שעונים, דימר של האורות כן, הפנימיים. כן, בסדר. תניע רגע את האוטו. קוד קודם כל. כוכבית. כוכבית 3. 1. 4, 2. לא, זה לא הקוד. תן לי רגע את הקודן משם. 3412. תלחץ, כוכבית. 3412. זהו, אתה רואה את הסיל החברותי כן. הזה? כן. ולחיצה. יפה, נגמר. מניע. הלאה. מה לעשות עכשיו? החבר הזה, דיברנו, זה הדימר של האורות. זה אני לא צריך. עוד רגע נוריד את כן. הכל. מה? דימר אורות, כן. הנורה בפנים דלקה, זה בקרה של השטח מת באוטו. יש לך מאחור השטח מת בשני הצדדים. שטח מת? כן, זה בקרת, בקרת מערכת בטיחות. כן. אם מגיע אליך רכב באלכסון בצורה מסוכנת, מתקרב אליך מידה. מה יקרה? האוטו יצפצף. בסדר. אם אתה נוסע... אבל יש לי מובילאי? יש לך פה מערכת יותר מתקדמת. בסדר. אם אתה נוסע באוטו, אוקיי? כן. ואתה רוצה לצאת לעקיפה, כן. אתה מאותת, נכון? נכון. מסתכל במראה, אם יהיה אוטו בשטח מת, אתה רואה את הדבר הזה כן. פה? כן. זה יידלק. יפה. יפה. אני חושב שאין את זה בקונה. גם בכל הדגמים יש את זה. נקסט. הלאה. בקרה הזו, כן. אתה רואה אותה? היא נדלקה בלוח שעונים שלחצתי עליה. כן. זה שומר נתיב. כן. אתה בחלק מהדרכים שאתה תיסע. האוטו הזה יהפוך לירוק. כן. אם אתה בטעות תופס אותי, הוא מסדר לי. בדיוק, אם אתה תסטה מהנתיב, כן. אם אתה תסטה מהנתיב, זה יתקן אותך חזרה לנתיב. בסדר, אוטומטי כזה. אם אתה משהו שלא מוצא חן בעיניך, כן. אוקיי, אתה פשוט מתנגד לזה וזה מפסיק. בסדר. מצד שני, אם זה מציק לך, אתה יכול פשוט לבטל את זה. אבל זה מערכת בטיחות, עדיף להשאיר אותה. בסדר. כפתור הזה,
אם נדלקה נורת לחץ של של הוונטילים, של לחץ אוויר נמוך מדי, כן. ניפחת, פשוט לוחצים ארוך, זה מאפס את הנורה. בסדר. הכפתור הזה בקרת יציבות של האוטו, שים לב, זה כפתור הפוך, זה כפתור של אוף. כן. אתה לא, בדרך כלל לא נוסע אם זה מנותק, אלא אתה נוסע אם זה פעיל. אז אוטומטית הוא פעיל? הוא באופן אוטומטי פעיל. בסדר. כדי שתהיה בקרת יציבות באוטו. בסדר. אם ירדת לקורקר, האוטו מפרפר ולא מצליח להיות איזושהי כן, מדרכה. כן. ואתה מתעקש, לחצת, שים לב להודעה כן. בלוח שעונים. אוקיי. כן. לחצתי חזרה, נעלמה הנורה והמערכת בסדר. עובדת מחדש. אוקיי. איתותים? ידוע. ידוע. אני נוסע במצב. תמיד עם אורות גדולים. מעולה. קבוע. לחיצה קפיצית למעלה אחת, אור הרפל קדמי נדלק, עוד לחיצה זה מבטל את זה. אחורה, עוד לחיצה בסדר. מבטל את זה. זה כמו בקונה, הלאה. באמת, צד שני אני בא. בוא. וולקאם, איזה דודי זה. פה זה כמו שם, באמת. אני מכיר את זה, אז עזוב. עזבתי. מה יש לך פה לסדר לי? פה את זה. בקרה של מיזוג. אז כמו, ש... מזגן, כמו בקונה, מזגן. אז אין צורך. שים לב, נדליק מזגן. אני מכיר, מכיר את זה, עזוב, חבל על הזמן. לך על דברים חדשים. מה? מספר טלפון. 050-636-8622. את רוצה חתימה? על צ'ק? גם זה, כמו בדגם הקודם, נועל את האוטו, פותח את האוטו. כשאתה נוסע עם האוטו, זה האוטו לא נראה. היה לי פה. זה היה לי בחלק כן. העליון. איך אני מוציא את הניילון הזה? אצל אחת עוד רגע. זה גם משהו שלא, שאין לי אותו. יש לי התנה של טלפון פה? על הרצפה? יש לך טעינה אלחוטית, כן. יופי. אוקיי. מאפרה, הבטיחו לי שיהיה לי מאפרה פה. מאפרה, תכף נדאג לך. יש פה עוד מתח של USB. בסדר. וזה גם מצית וגם... זה גם מצית. אבל אני צריך מאפרה. אמרו לי שזה בא עם האוטו, אני לא יודע למה. זה, כדי לבטל את החיישנים. אנחנו בדרך כלל לא מבטלים. לא מבטלים. זה, שים לב עוד פעם כפתור של אוף. כפתור של כיבוי מערכת. כן. באוטו יש מנגנון של כיבוי עצמי. כן. הוא יגיע לרמזור. כן. אנחנו נעמוד ברמזור. כן. הוא יחליט כדי לחסוך בדלק ובזיהום אוויר, כן, כן, הוא מקבל את עצמו. נכון, אני לא נוגע בזה. יש אנשים שלא אוהבים את זה. לא מפריע לי בכלל. אני זה, אוהב את זה בקונה. אם זה מפריע לך, פשוט לחצת בסדר. וזה ביטל את המערכת. בסדר. דרייב מוד. אוקיי? אני אשים כבר רגע תפריט מעניין. יפה. דרייב מוד. שים לב, מצב ספורט. כן. מצב אקונומי. מה זה? אקונומי זה... חסכוני. בסדר, רגיל, זהו. רגיל וספורט. אבל מה ההבדל בין רגיל ואקונומי? אקונומי עוד יותר חסכוני. אז כדאי לי לשים אקונומי. ברור. תמיד אני יכול להאיץ. גם תמיד באקונומי. תמיד אתה יכול להאיץ בכל מצב, ותמיד גם אתה יכול להחליף את זה באמצע נסיעה, מה שבא לך, עשית, נסעת קצת. בסדר. משהו לא מוצא חן, בסדר. ניסית. אני רוצה לעקוף. אז כדי לא להגיע לקו לבן, אני שם על ספורט, אוקיי? לא, לא, לא. לא? לא, אופי נהיגה. סע באקו, הכל תקין. בסדר. החלטת ללחוץ קיק דאון, האוטו יטוס. בסדר. זה אני יכול להבטיח. הלאה, נפתח שם. זה כל הספרים. כל הספרים. הנה, כבר. ספר הדרכה. כבר אני שם את זה פה. ספר חוברת התקנות של גילקר, שהסוכן ביטוח שלך אם הוא יוצא. כן. אז הנה האישור מיגון של האוטו. הוא לא רוצה. לא רוצה. אני חושב שלא. אם הוא ירצה... תשים פה את הביטוח בינתיים גם. פה לא כדאי לך, אני אשים לך את זה בטאבה. יש לזה נרתיק משלו. יש לך נרתיק בשבילי? כן. מעולה. מקסימום, אתה מצלם את זה ושולח את זה בוואטסאפ. בסדר, אני אשלח לו. זה חזרה למקום. תראה איזה מהירות אנחנו עושים, נכון? זה חזר. משהו מגניב שלא היה לך באוטו הקודם. כן, מה זה? זה אמברקס חשמלי. לא מכיר, לא היה לי דבר כזה. אתה רואה? יפה. איפה? אמברקס משוך, אתה רואה? אמברקס משוך. יפה. פה, מה עשית? לחצת על זה? מושך, חושך את זה, אתה מגיע, אתה מושך ועושה את זה. עכשיו אני רוצה לבטל. אתה לא מבטל, אתה מתחיל לנסוע, זה מתחיל לבטל. איזה יופי.
בסדר. עכשיו, אוטו-הולד. אם אתה נוסע הרבה בפקקים, כן. מדליק את המערכת של האוטו-הולד. אתה רואה לי נדלקה בו לאופציונים? זו. אני רואה את זה שמעט? כן, אוטו-הולד. מימין לאקו. ואז מה זה עושה? ואז אתה נוסע בפקק. כן. נעצר אחרי האוטו. כן. שמלפנינו כי הוא עצר. כן. אחרי שלחצת 2-3 שניות על הברקס. כן. הנורה הזו תהפוך לירוקה כמו האקו. כן. בסדר. הלבן יהפוך ירוק. ברור. האוטו מחזיק את עצמו עם ברקס לבד. בסדר. אתה לא חייב ללחוץ ברקס כדי להחזיק. לשחרר את הרגל, לתת לה לנוח. ברור. התקדם, לחצנו גז, האוטו מתחיל לנסוע. כן. לחץ שוב ברקס, עוד פעם זה קורה. ברור, בסדר. רדיו. יש כבר תחנות מוכנות? בואו נראה. רדיו. גלץ, יופי. פייבורס. בוא נראה, נעשה לך רשימה שלמה. בוא נעשה רשימה תעשה לי, שלמה. תעשה לי גלץ, גלגלץ ו-88. אני אשים לך את כל המספרים לפי הסדר. בסדר. טוב, יש לך פה 10, איך אתה עושה? איך אתה עושה? חוזר חזרה, מדפדף בסקן. לאן שאני רוצה. ככה, לא בסקן? לא, אני לא, חבל על הזמן. איך אתה תדע מה לעשות? מספרים. עוד רגע תראה. בית, גם טוב בית. נתחיל, פייבורטס. לי חשוב שגלץ וגלגלץ יהיו ראשונים. לקח אותו. נסדר את זה רגע מההתחלה. כמה זמן אני צריך למלא טנק? יש לי מספיק להגיע? שים לב לנורה למעלה, מה היא אומרת? יש לך 137 קילומטר לנסוע. יש לי כרטיס בטן. יפה. אני פרסמתי שכל מי שאני שולח לך שהוא מתנדב בתנועת כמוך, הוא מקבל 10% הנחה. תזכור את זה בסדר? רגע, אחרי זה אין לנו שום דבר, אני יכול להפסיק לצלם. יפה, תפסיק את הרגע.